שלום צופים יקרים, אני תומי. כפי שאתם יודעים, עכשיו נעשה סרטון על רכבת, אבל שאתם מחברים שתי בתים. תראו, נכון, אני בבית הזה ושם יש עוד בית, אז עכשיו אני עומד להשתגר לבית הזה. הנה, צפו ותראו. תראו איך אני פתאום בבית הזה. וזה עוד במהירות שיא. תראו, הגעתי לבית החום. אני יוצא מהרכבת, יוצא מהבית, בבית החום, וכפי שאתם רואים יש שם את הבית הקודם. אוקיי, אחרי שראינו את זה, עכשיו אני אלמד אתכם גם לעשות את זה. השאלה היא, איך עושים את זה? אוקיי? שמים פה. צריך להתחיל מהקצה כדי שזה יצא טוב. הנה, תראו, הבית השני הוא הנה, שם. אז צריך לעשות לכיוון הזה. אוקיי, שמים פה ככה. אוקיי, עכשיו אתם יכולים להתחיל מאיפה שבא לכם. אני בחרתי להתחיל מכאן. אוקיי, אחרי שהתחלנו ממשיכים לחצוב. אוקיי, עכשיו נוסעים ישר עד שמגיעים לבית השני. אם אתם לא יודעים איפה אתם נמצאים, אתם באמצע יכולים לבדוק, לעלות, רואים את הבית, ואז ממשיכים לחצוב וסוגרים את הפתח כמובן. אוקיי, ממשיכים לחצוב, ממשיכים עד שאתם מסיימים. הנה, אחרי כל זה נציץ איפה הבית. הנה, עוד מעט הגענו. אני משאיר את זה פתוח כדי שאני אראה איפה אני. אוקיי, אתם יכולים גם לעשות את זה. ואחר כך שסיימתי, בואו נראה. בואו נבדוק אם סיימנו. הנה, עוד 4. סיימנו. אוקיי? אחת, 2, 3, 4, 5 נעשה. והנה בום, הגענו. עכשיו נעשה פה את הדלת הסודית. תראו, אי אפשר באמת עם רכבת לעלות את כל זה, אז אתם עושים פה מדרגות. הנה, תראו, וסיימתם. פה לסגור את כל זה. והנה היציאה. עכשיו בואו נבנה את הרכבת. מוכנים? אחרי שחפרנו את כל זה, מתחילים לבנות את הרכבת. בואו נשים פה את הבלוק שמשנה את הצד. מסילת ממונה. עכשיו אנחנו רק שמים את המסילות ואז ניסע ברכבת, אוקיי? הולכים ישר. והגענו. צריך שזה יהיה כיוון מטה. עכשיו שמים ב8 את הבלוק אבן חול. עליה שמים את הכפתור. הכפתור הוא לא סתם כפתור, זה מטרה מיוחדת. בואו נשים כפתור. אוקיי, הנה. אחרי שעשינו את כל זה, שמים בכל המקומות פה. זה
אם זה מגיע לסוף זה לא טוב, צריך יותר רחוק. אוקיי? אחרי שעשינו את זה, ממשיכים רגיל. שמים עוד ועוד. ואז עושים אותו דבר פה. שמים פה כפתור מאבן. ואחר כך שמים פה, חוצבים את זה, שמים פה עוד אחד, בום. עכשיו אפשר לנסוע ברכבת. מוכנים לנסיעה? תראו. שמים פה באחד, כדי שהרכבת לא תיסע, שמים את הכפתור. לא סתם שם, ואחר כך הגעתם לבית השני. אוקיי, זה הסרטון להיום, ואני מקווה שנהנתם. לפני שנסיים את הסרטון, הרשמו לערוץ, אפילו את הכפתור הפעמון. יאללה ביי!